אנחנו פה יושבים בבקרה, אני לא יודע מה להגיד לך בדיוק, זה... 35. איך היה התקליט שלו? בית עומד. יש לך איזה טלפון... תן לנו טלפון של דימה, אחי. לא אגיד לה אפילו. שאל אותה אם היא מעריצה את בית עומד. דבר איתה, אחי, דבר. מה אני יודע? לא יכול, אחי, אתם פותחים לי את השושנה. לא יכול לדבר איתה, אני פגעתי את המוח. אז אתה משאיר אותה בעול, זה יותר טוב. אתה מצלם אותי, אחר. בוא נשאול לך תקליט. איך התקליט? צ'אל איך התקליט פלץ? מה? הלו. הלו. היא שמה לך תקליט גם.